דוקטור אביעד בקשי מפורום קהלת, לאחריו חבר הכנסת סמוטריץ'. תודה רבה. אני רוצה להתמקד בבעיה אחת שהיא בעיניי הבעיה הכי חמורה בבעיית המשילות, וזה שיטת מינוי השופטים לבית המשפט העליון. אני לא אתייחס לשיטת המינוי לערכאות הנמוכות, שכיום היא אותה שיטה ואני צריך להפריד ביניהם. השיטה הקיימת כידוע היא על ידי ועדה שחברים בה שלושה שופטים של בית המשפט העליון, שני נציגי לשכת עורכי הדין שזה כבר רוב של הוועדה, שני חברי כנסת ושני שרים. יהיו הרצאות רבות לשינוי, ורובן הן הצעות מינוריות שבעיניי לא פותרות את הבעיה. להוסיף שופט שלום או מחוזי, פרופסור, אולי להוסיף עוד שני חברי כנסת, זו אינה הדרך. הדרך חייבת להיות 100% ייצוגית. ועל זה שואלים, וכי תעלה על הדעת פוליטיזציה של שיטת בחירת השופטים לבית המשפט העליון? אז פה צריך קצת מבט משווה. בארצות הברית שופטי בית המשפט העליון מתמנים בידי נשיא ארצות הברית באישור הסנאט שמקיים להם גם שימוע. בגרמניה שופטי בית המשפט לחוקה, אני מדבר על הערכאה החוקתית העליונה, איפה שזה בית משפט עליון זה בית משפט עליון, איפה שזה בית משפט לחוקה בית משפט לחוקה. שופטי בית המשפט לחוקה מתמנים על ידי שני בתי הנבחרים, בונדסטאג בונדסטראט. בצרפת, מועצה החוקתית, שלושה שופטים מתמנים בידי הבית התחתון, שלושה בידי הבית העליון, שלושה בידי הנשיא, וחוץ מזה כל נשיא הרפובליקה בעבר, חברים מתוקף תפקידם במועצה החוקתית. בקנדה זה הרשות המבצעת על ידי המלצה בלתי מחייבת של ועדה מקצועית, ביפן רשות מבצעת פלוס אישור תקופתי במשאל עם. במבט כולל, יחד עם חבריי שי ניצן כהן ושימון נטף מפורום קהלת, עשינו מחקר של כל 36 מדינות ה-OECD, שלא יגידו שרי פיקינג עניינים, והתוצאה היא ברורה, 26 מדינות מתוך 36 מדינות מעניקות את שיטת מינוי השופטים לערכאה החוקתית העליונה אך ורק לנבחרי הציבור. עוד 5 מדינות משלבות, אבל לא שילוב כמו של ישראל שמאפשר לשחקן הלא ייצוגי להיות לשון מאזניים, אלא נגיד בספרד, רק נשתמש בה כדוגמה, 10 שופטים מבית שופטי בית המשפט לחוקה מתמנים על ידי נבחרי הציבור, ושני שופטים מתמנים על ידי השופטים, וכזכור השופטים עצמם רובה מתמנים על ידי נבחרי ציבור. בסך הכל רק 5 מדינות מבון... אגב, גם שם יש מחולל הרכבים אקראי או ש... לא, הם יושבים בהרכב מלא. שזה אגב גם כן המלצה לעשות את זה, וזה בדרך כלל מה שמקובל. רק 5 מדינות בלבד נותנות לאנשי מקצוע את זכות הווטו, זה ישראל, טורקיה, יוון, ועוד 2 מדינות קצת יותר נחשבות, שזה בריטניה ולוקסמבורג, אבל גדול. בריטניה ולוקסמבורג הם במקרה או לא במקרה מדינות שלא מאפשרות לבית המשפט העליון שלהם לפסול חוקים. זאת אומרת, יש יחסי גומלין בין שיטת המינוי לבין עוצמת הכוח שאתה מעניק לבית המשפט מול נבחרי הציבור. בדקנו גם את 30 הדמוקרטיות המבילות של מדד האקונומי שישראל מדורגת בו מקום 30, 25 מתוכם 100% בחירה, או כמעט 100% בחירה פוליטית, ולבסוף במשפט אחד 50 מדינות ארצות הברית, הסטייט של ארצות הברית, יש להם גם בתי משפט עליונים, שם הולכים לכיוון שאני דווקא לא ממליץ ללכת בו אליו, אבל צריך להכיר, פשוט בקלפי. 22 מדינות בוחרות את שופטי בית המשפט העליון שלהם בקלפי, 4 מדינות בידי נבחרי ציבור, 16 מדינות בידי ועדה שאת חבריה ממנים נבחרי ציבור, ו8 המדינות האחרות, מה שמכונה שיטת מיזורי, משום מה במכון ישראלי לדמוקרטיה, זוכרים רק אותם, וזה דווקא לא המדינות הבולטות בארצות הברית, באמת יש ועדה מקצועית, ועוד מרכיב שקצת מצניעים אותו כשמדברים על שיטת מיזורי, זה שלמרות שנבחרים על ידי ועדה מקצועית, צריכים לאחר שנה לעבור אישרור במשאל עם. אז הזמן שלי נגמר, אז אני לא יכול לדבר על הטיעון הנורמטיבי, אבל אם אומרים לנו וכי תעלה על הדעת פוליטיזציה של השפיטה, מה יהיה עם עצמאות בתי המשפט, מה יהיה מקצועיות השופטים, בואו נסתכל קצת בענווה לעולם המערבי, כנראה שיש בתי משפט עליון מוצלחים גם ברחבי העולם. תודה לדוקטור אביעד בקשי.